האמת שזה לא כל כך דיבר אליי בהתחלה, כי כששמעתי את השם, מה לי ולפסיכולוגיה? פתאום ראיתי שזה מדבר אליי פנימה, לא סתם. אני חושבת שהדבר הכי גדול שאנחנו רוצים לתת לעצמנו, לילדים שלנו, לנכדים שלנו, זה היכולת הזו באמת לאהוב את עצמם מבפנים, ללא תנאים, ולא משנה איך קמתי הבוקר ואיך אני נראה הבוקר. הודיעו לנו שיש הרצאה בשם פסיכולוגיה. פסיכולוגיה זה מילה מאוד גדולה וכבדה בשבילי. אבל אמרתי, ננסה, מה יכול להיות? הגענו, וכבר בשיעור הראשון, עוד לפני שהיא פתחה את הפה, ראינו בחורה תמירה, נעימה. לא רציתי שהשיעור ייגמר. היה לי כל כך נעים, היה לנו כל כך נעים. בפעילות נתקלתי בעדי יקירתנו שהיא מרצה על פסיכולוגיה חיובית. ההרצאה שלה מדהימה אותי, היא בעצמה מדהימה אותי כל פעם מחדש. היא מאוד מעשירה אותנו, היא שומעת את כולם ומבינה את כולם וקולטת אותם. היא גם כל הזמן אומרת שהיא לומדת מאיתנו. אנחנו לומדים ממך המון, עדי. מההרצאה הראשונה התאהבתי בך, היה בך משהו של סבלנות, לקבל את כולם. זה נתן לי פשוט אוצר. אני כל יום, כשאני חוזרת אחרי ההרצאה שלך, אני מספרת לילדים מה זה נתן לי היום. אני לא מוותרת על עדי, בשום אופן שיהיה גשם, שלג, ברד, אני ארד. חבל לי להפסיד, כי היא מעולה. אנחנו הגענו חזרה הביתה וכל הזמן חיכינו. דיברנו עם הילדים, עם הנכדים. פעם ראשונה אנחנו מדברים על פסיכולוגיה. היא הכניסה גם דברים שזה יומיומי. לכל הזמן, לכל החיים, לא משנה. הילדים שואלים, אמא, איך שם? מה זה? אמרתי, תקשיבי, יש לנו שיעור פסיכולוגיה. מה פסיכולוגיה? אתם חייבים לשמוע, זה פסיכולוגיה חיובית. היא מחדירה בנו ומעוררת ושואלת שאלות. וכאן כל אחד בקבוצה פתאום יש לו על מה לדבר ויש לו על מה להוציא. אנחנו אוהבים אותה. הרעיון של התוכנית זה להפגיש בין התיאוריה, הידע והכלים של פסיכולוגיה חיובית לבין הניסיון שלכם. יש פה בחדר הזה כמעט 1000 שנים של ניסיון, ולכן קראתי לתוכנית הפסיכולוגיה של החיים. זה שילוב של הפסיכולוגיה החיובית, אבל זה לא רק תיאוריה, אלא זה גם הניסיון שאתם מביאים והסיפורים שלכם. כל פעם זה מחדש לי משהו, המפגשים האלה, וכל פעם אני מיישמת. אני שמחה לבוא כל פעם שיש את המפגש לפה, לשבת ולשמוע. שמים את הפוקוס על היש ולא רק על האין.